אז ככה, צילמתי את זה. מתי? את הלכלוך הזה? ביום שני. ושלחתי לאיתן. הוא אמר שהוא העביר את זה לעוזי. והנה, כל הלכלוך נשאר פה, כמו אני לא יודעת. כל הלכלוך. מה אכפת? מי רואה פה? מי רואה פה את כל הלכלוך פה? רק אנשים כמוני. קנטרי, קנטרי, מלוכלך. מלוכלך כל כך, כל כך.